איי איי איי, כמה שאנחנו אוהבים טיפים במחירות. יש לי בשבילכם שאלה שהיא שאלת מחץ. נגיד ומישהו הגיע לכם לחדר כושר, לתוכנית הרזיה, לייעוץ עסקי, אחת השאלות החשובות ביותר שאתם רוצים לשאול אותו זה, אריה, למה דווקא עכשיו? ליאת, למה דווקא עכשיו החלטת לקחת עצמך בידיים ולעשות תוכנית הרזיה? ליאת, למה דווקא עכשיו החלטת להירשם לחדר כושר? השאלה הזאת למעשה תוציא את הנקודת הרס, הנקודה האמיתית, את הסיבה העיקרית של למה הבן אדם באמת יחליט לסגור אצלך. הרבה אנשים באים לברר פרטים או נתונים או עושים סקר שוק, אבל אם תשאלו שאלה נכונה וחודרת ותדעו אחר כך ללחוץ על הנקודה הזאת, הסיכוי שהלקוח יעשה איתכם עסקים גדל פי כמה וכמה. אז תזכרו, השאלה היא למה דווקא עכשיו? יאללה חברים, שיהיה יום אש, ואם עדיין לא הורדתם את האפליקציה, חפשו ייעוץ עסקי עם שני יהודים. מעל 2,000 טיפים כבר מחכים לכם שם. יאללה ביי.